שלום, הגעתם לסרטון הסברים שלי. היום אני אלמד אתכם איך להעלות את האיכות ל-HD בקאם סטודיו. דבר ראשון נכנסים ל-Options, שזה הגדרות, למי שבעברית. Options, וידאו, הגדרות, וידאו. את זה להעלות ל-100, כפי שאתם רואים פה. שוב אני מראה, כמו שאני מראה לכם פה. הנה, תענו. עכשיו אנחנו שמים את זה פה, זה חלק אחד. שזה על 100%, מגיע ל-100%, אתם לוחצים על אוקיי, ופה שזה יהיה על הסוף, על האחרון. או שמישהו רוצה יכול לשים את זה על האמצע. אבל אני מעדיף על האחרון. אחרי זה אתם נכנסים עוד פעם ל-Options, הגדרות, מהירות עכבר, לוחצים על 45%. אתם יכולים גם יותר, אבל זה אני מעדיף. אם זה יהיה על 1 אתם רואים איך זה. אם זה יהיה על 200 אתם רואים איך זה. אני מעדיף על 45% מהירות מינימלית. גם יעזור לכם בקאם סטודיו. ועוד משהו אחד, אם אתם רוצים קאם סטודיו כמו שלי בעברית, אתם מוזמנים ללחוץ על הקישור שיעלה לכם פה עוד מעט ותענו. להתראות.